הילדים שבמפחדה פצחו בינה מאהבה ליהודה מתוך השקט של שבת והרוח שקיצוץ עליו יצירה שלמה של בטהובן מבשפתך תתנגן בחליל של קסם תמלא בי מנגינה כה עדינה ממש כמוך יהודה רק ילדים, רק נכדים, ואומר לך סביב רק מונית הריתוך ממש דולש רק סבתא כולם ממש כמוך יהודה. יון, חבל שלא הבאתי, אצלי מאחורי הדלת יש הקרטון הזה, הארוך שכתוב השיר ההוא שאז ליום הולדת 80 שלו. והלחין פול סיימון. אתה זוכר? כן. את השיר? הוא התקשר אליך. אתה מבינה. איך זה היה? הוא התקשר אליך, תענה לו. בסדר, תענה. גם את המנגינה וגם את השיר, לא? אתם זוכרים את זה? אני זוכרת מה שכתבו לך. שיר המקרנה, לא, זה. זה לא היה לסבתא מקרנה? סלט, משהו סלט. זה הכל שיר. חבר אליך, זה את השיר טוב כזה. כולנו עשינו ככה, שלום. מצחיק, זה היה מזמן.